לא אוהב להיות חולה, כתבה ריקי זקן. אני לא אוהב להיות חולה. ושכולם אומרים לי, ממילה, אל תדאג, זה עובר. אני לא אוהב שאין לי כוח. וכולם אומרים, אתה צריך לנוח. זה לא נוח שאין כוח. אני לא אוהב להיות חלש ועייף. אני לא אוהב להיות חולה, ושכולם אומרים לי, ממילה. מלטפים את המצח הקודח, כאילו את החום זה שולח. בסוף אני סולח, מתחזק ושוכח מכל זה.